אחד הזיכרונות הראשונים שלי משירה זה שיעור של בכיתה ח' של מורה מחליפה, ששאלה אותנו כל מיני שאלות, שאלות בנות 14 בדרך כלל, לא יודעת, היסטוריה, התנ"ך, דוד המלך, שזה רמז מקדים. שירה ענתה שם על השאלות אחת אחרי השנייה, ומאז נשרב לי בראש ששירה שקוניק היא בחורה סופר סופר חכמה. מגיעים אליה הביתה לבליינד דייט, בלי לדעת איך קוראים לה, בלי לדעת איך היא נראית, ופשוט נתקעים אצלה שם. ואחרי שכולם הולכים, אז ממשיכים לעמוד אצלה בדלת, ולחפור ולדבר ולחפור. בלית ברירה שירה מזמינה אותי לשבת אצלה בסלון, ואז ממשיכים לחפור משם עוד שעתיים, ומשם הכל היסטוריה. לא ספרו לאף אחד, אבל שירה היא בכלל קוסמת. כמו הקוסמים האלה שיודעים לקחת בלון ולהוציא מהם כתר, או כלב, או חרב. שירה יודעת לקחת מילים, ועוגות, וטיולים, וכרטיסי ברכה, ולעשות מהם משהו אחר לגמרי. אין ספק. האהבה שלנו לשוקולד. After the days when the guys get a little פעם למדתי עם שירה למבחן בבית שלה. פתאום צלצל הטלפון, היא עונה, והשיחה הייתה ככה. שלום. כן, כן, אם זה מדמם, זה בסדר, זה בסדר, זה יכול לדמם. שירה נתקעה ואני הסתכלתי עליה בשוק, ואז היא אמרה, כן, זה קורה לנו כל הזמן. ערב אחד שאנחנו יושבות בדירה בעיר דוד, ושירה לוקחת ספר של מיסטר, לא זוכרת, גרמפי או הפי או משהו כזה, וקוראת לי אותו במבטא בריטי כבד, ואז לא ידעתי מילה באנגלית, אז אני פשוט יושבת ובוהה בה ואיכשהו מוקסמת מכל הסיטואציה ומהטונציה שיוצאת לה ומאיך שהיא מספרת את זה. לשירה יש הרבה הרבה מיסיזים ומיסטרים. היא יודעת להיות מיסיז הפי ויודעת להיות גברת אצילית ולהיות אומנית המילים והלב. כשנכחנו בקורס, בסיום קורס ידיעת הארץ בסוסיה, ושירה עמדה שמה, מלאת ביטחון, בהירה, נחרצת, ממגנטת. הסתכלנו אורית ואני אחד על השני ואמרנו, וואו, זו הבת שלנו? אני חושבת שבפינות הכי נואשות בחיים שלי, שירה הייתה שם, לרוב עם מוגיות הומייד, והצילה אותי. וכמו קוסמת ממש טובה, היא אף פעם לא יודעת איך זה יגמר בסוף. הזיכרון הראשון שלי משירה הוא כשיצאתי מבית הספר לחינוך באוניברסיטה לחצר וראיתי אותה יושבת שם. ואני חושבת שמה שחיבר בינינו זה התחושה הזאת של כמה עבודה אני ביום הזה פה באוניברסיטה. שירה, זה פשוט את, כי את פשוט יוצרת שירה מדהימה וממש כיף לי שזכיתי להכיר אותך. זיכרונות שיש לי איתך ביחד מכיתה זין. שבתות חברות ביחד בכפר גנים, בכפר אברהם, נחלים, ככה שעשינו הבנות של זין ארבע ביחד. נתינה, נתינה, נתינה לכל מי שיכולה ולכל מי שמבקש או צריך. בעיר דוד ממש ראיתי שאת יכולה להיות גננת טובה. בשלווה ובנחת ובעדינות ממש להשקיט את הילדים המתפרעים והמתעצבנים והערבים. פה לפני 8.5 שנים חיכינו לך בטירוף שתבואי להציל אותנו כי רצינו לרוץ מהר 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 לבית חולים. ואיך זה היה לי באמת כזה תיקון, המפגש איתך ועם הבנות והחוויה ביחד, ואיך את קיבלת ואכלת בכזו כאילו פשטות וחוכמת חיים כזאת ועדינות ורגישות. איך הייתי קוראת לך? אומנית המילים, ובצדק. היום את גם אומנית המילים, גם אומנות היצירתיות, ואיזה דברים יפיפים שאת מכינה, וגם פעם. ישבנו בבית קפה לפני כמה שנים טובות, וקיבלנו בחינם כוס תה. וכדי להחליט מי מקבלת את כוס התה, היינו צריכות לעשות תחרות בינינו. כל אחת הייתה צריכה לתת את הסיפור של למה היא הכי מסכנה, למה הכי מגיעה לתפינות של כוס התה. אני חושבת שזה מאוד מאפיין את שירה, לקחת כל דבר, גם אם הוא היה שלילי, גם אם הוא היה מורכב, גם אם הוא לא בדיוק היה ההיילייט בחיים שלנו, ולהפוך את זה לחוויה מהנה, לשיח, למשהו שפורק תחושות מורכבות. אני זוכרת ממש כזה את הפעם הראשונה שראיתי אותך, והדבר הראשון שחשבתי זה, וואו, איזה יפה את. ועם הזמן גיליתי כמה את יפה בחוץ ובפנים.